רוצה להראות לכם מה זאת עבודה שרלטנית שיכולה באמת בסופו של דבר לעלות בחיי אדם, ואיך לזהות דבר כזה, ואיך גם לא לתת לאנשים שאתם לא סומכים עליהם לעבוד על הבית שלכם. הבית הזה זה בית ישן במושב שעובר שיפוץ כדי להכיל משפחה חדשה, משפחה צעירה עם תינוק, שרצו באמת לתת את מיטב כספם בשביל לעשות שיפוץ למקום הזה. הקבלן שהם הביאו עשה פשוט עבודה נוראית שלא להאמין. תראו איך הוא חתך את העמודים האלה שאמורים לתמוך קיר שלם. הוא חתך אותה בעזרת דיסק. ממש אפשר לראות פה את השריפה של הדיסק ואת השבירה של העץ. הוא אפילו לא חתך אותו עד הסוף, אלא פשוט שבר אותו באמצע כדי שהוא יוכל לנתק אותו. וככה בעצם כל הקורות נראות. זה נוראי, כי זה אומר שאין אפילו תמיכה ישרה שהקורה תישב על הרצפה. כאילו מילא אתה לא מביא מסור פנדל בשביל העבודה, אבל מינימום תביא ג'קסון, מה נסגר? כשהוא לא חתך את הקורות כמו שצריך, הוא חיבר אותם עם ברגי גבס, אוקיי? כל הקיר היה מחובר עם ברגי גבס, ולא רק שזה היה מחובר עם בורג גבס, ולא עם בורג אמיתי כמו שצריך וגם עבה וחזק, הוא גם לא הבריג אותם מספיק עד הסוף, זאת אומרת בכל הקורות הייתה החלק הזה, זה החלק שבלט, וזה מה שחיבר בין עמוד עצמו לבין התקרה, אוקיי? כל התקרה עמדה על השפיץ הזה של הבורג. הוא בנה פה את הקיר, וברגע ששמנו את התומכים האלה בשביל ככה לתמוך את התקרה, כל הקיר פשוט התנתק מהרצפה, התרומם מהרצפה למעלה, ופה ברגע שהוא תמך את הקיר לתקרה, אז הוא אפילו לא הגיע לקורות, הוא כאילו לא ידע מה יש מתחת לתקרה עצמה כשהיא הייתה אטומה, אוקיי? כשהיא נראיתה ככה, ומה שהוא עשה, הוא חיבר עם ברגים לתקרה עצמה, אבל הוא לא נתמך בלוחות עץ, אלא הוא נתמך בסך הכל בבידוד, אוקיי? בבידוד למעלה, זאת אומרת שהקיר הזה עמד על כלום. בעל הבית רצה להוריד את הקיר הזה, והוא גם ירד בהמשך, אבל אם הוא היה מוריד אותו על סמך זה שהקיר ההוא עמד והיה אמור לשאת את כל המשקל, כל התקרה הזאת הייתה פשוט נופלת. כי רק הקיר הזה בעצם כרגע מחזיק את התקרה חוץ מהתומכים האלה שניקמנו, ואם הקיר הזה היה יורד לעומת הקיר כאילו, ומתחשבן על הקיר השני שאמור היה לשאת את המשקל, הכל פשוט היה קורס. אז תבחרו את האנשים שאתם עובדים כמו שצריך, תבחנו את העבודות שלהם, תבדקו המלצות עליהם, אל תסמכו על כל אחד ואל תיקחו את המחיר הכי זול, כי בסוף זה יוצא הכי יקר.